שבית כהן... הציורים על הרצפה. שבית כהן על הכיפה. אוקיי, קודם כל, הם לא עושים את זה עם הרצפה, הם עושים את זה עם הדתן, והם גומרים לפה את כל החזק. ואז יש כל המדרגות בין הביתור לרים. יש. זה מנצדל אותי, אבל... יש בעל. אבל אין בעל המון. יש סוף. לא יכול להגיד. יש מה? סוד. סוד? יש תמיד קטנים שהם יותר גדולים, אוכלים אותם. מה לעשות? אבל אנשים אוהבים את הקטנים. אנשים מאוד אוהבים. כן, אבל בשוויץ שאני בא, שהם יותר גדולים, אוכלים אותם. כן? כי יש רוצים קטנים, קטנים, אז מה עושים עם הגדולים? בואו ניכנס לבבונים, חברים. אלף. חברים, בואו ניכנס לביתה. I like this soup. שבעצם יש לנו שם עכשיו שלושה בבונים. אוי, סליחה. זה אוקיי. אוקיי. תיזהרו להושיט ידיים. פה בכלוב הקטן הזה נמצאים די כלום. ארבע כופי גדול שהגיעו לנו מפינות חי קטנות. החזיקו אותם שם, החזיקו אותם שם בקצת חיים. הם הגיעו לא בריאים, הם הגיעו בסטרס, הם הגיעו... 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 פה בצד על האבנים יושבת סבתא ג'י, היא האהובה עליי פה, היא התאלמנה בגינת חי פה באזור, היא נשארה שם לבד, התזונה שם גם לא הייתה כל כך נכונה, היא מבוגרת, היא מסכרת, היא הגיעה לפה עם רעד בידיים, הפרווה שלה הייתה נראית על הפנים, עשינו בדיקות, התאמנו לה את התזונה, השלישייה פה קיבלה אותה ממש יפה, הם מכבדים אותה, זה שהיא מבוגרת, הם ממש מקבלים אותה, ומה שהיא... היא שולטת פה בעצם, זה לא... אז עכשיו אנחנו מגדילים אותה.